אהלן חברים, תשחיזו סכינים, עוף מהיר וקליל, שגר ושכח, בואו נתחיל. לוקחים 4 גזרים, 5 תפוחי אדמה, מקלפים, שוטפים הכל, 3 פלפלים, 2 בצלים, תחתכו הכל יפה, הרי אין פה חוקים, איך שבא לכם. תוציאו את כל המצוץ מהעוף, שמים בסיר, זורקים על כל זה את הירקות וקצת תבלינים, שמים פפריקה, כוסברה יבשה, תבלין שווארמה, קצת תבלין פילדלפיה אם אתם זוכרים, 3 כפות רוטב סויה, סילן, שמן זית, כוס וחצי מים, לערבב את כל המכלות המטורף הזה, לשפוך הכל על העוף, נותנים מסאז' קטן כדי לפתוח את כל הטעמים של התבלינים המטורפים האלה. בינתיים מדליקים את האש, שמים את הסיר, מדליקים אש בינונית לשעה, סוגרים את המכסה, תפזרו כוסברה טריה מלמעלה בסוף הבישול. איזה מטורף בתיאבון חברים! הלו, מישהו שומע אותי?